היי, מה קורה? אני פה עם יארי, ואנחנו עושים את ה-PvP שהוא העלה, אבל פעם איתי. וואו! יא! אוקיי, סתם, אז בוא נתחיל. בולי שקן, בולי שקן, בולי שקן. הציוד הזה שיש לנו, אני ראיתי אומנם לא ממש טוב. אז בוא... אני הולך להביא לחרב מיהלום, תהנה. יש לי בתיבה מיליונים. באנדר צ'ס. בולי שקן, בולי שקן, איך בולי אתה שקן. בכלל איפה החרב יהלום? אני לא אמרתי לך את זה. אוי, נראה לי שפעם מצאו אותה. יהלומיסט. נראה לי שפעם מצאו אותה, אבל... כן, מצאו אותה. בולי שקן, בולי שקן. תמות, הרגו אותי. טוב, סתם, אני שנייה הבאה, אני נכנס משהו. אוקיי. תמשיך בינתיים לדבר. אוקיי. טארם טאם, פרה פאו, פרה פרה פראו, פה פה פאם, פרה פרה, פרה פא, טררה, טרה. וחזרתי. אוקיי, מעולה. אתה מוכן? אתה רוצה חרב יהלום? לא, אני בסדר. בוא קח חרב יהלום. אתה אל תגיד לי מה לעשות. בוא קח חרב יהלום, פשוט קפוץ לפה. אוקיי? תהרוג את החרא הזה פה. מה רק אותך? אתה רואה למה קוראים להם חרות? נקמתי את נקמתך אתה רואה והרגתי. צ'יטר, אז תדע. כן? איפה אתה? אני למטה. איפה? זה אתה? כן, זה אתה. בוא. מכנסיים! יש! אני יודע איפה החרב, יש פה גם טבע. איך אתה אמור לדעת איפה החרב? אני MLG אחי, אני MLG. או שראית את זה בטח בסרטון הקודם. כן, אני ראיתי. קח את השיקויים האלה גם. אתה לקחת את החרב מיהלום? אתה יכול לקחת גם אתה. לא, אין, זה רק בשבילי. לא, זה לא רק בשביל אחד. קח אותה, תיכנס לתיבה. אני בתיבה. רגע, בעצם זה אומר לי משהו בצ'אט כשאני פותח את זה. מה הקשר? בעצם עכשיו הרגו אותי. אוקיי, פתאום התנתק לי מהסרבר. אני יכול להגיד לך משהו? זה סרבר גרוע. מה אני אעשה? דדלוקס! טוב, אתה רוצה חרב יהלום? דדלוקס פה אחי! תסתכל פה, תסתכל! אתה... דדלוקס! מי זה בכלל? מה? אין סיכוי שאתה לא מכיר אותו. יש לזה 3 מיליון סאבסקרייברים. דדלוקס, אני חולה עליך. אני לא מכיר אותו בכלל. אני כן. בוא נרדוף אחריו. אני אוהב את הסרטונים שלך, דדלוקס. בוא נהרוג אותו. אני אוהב את הסרטונים שלך. נוקמים בדדלוקס הזה. לא, מה פתאום אני אוהב אותו? הוא עושה מלא סרטונים. פוסטו. תביא לי בוסט. תביא לי בוסט. אני מגיע אליו דדלוקס. דדלוקס. הרגו אותי. אתה רוצה חרב יהלום? דדלוקס, אני אוהב את הסרטונים שלך. בוא לחרב יהלום. I fan. אני אשכרה ראיתי את דדלוקס. אני בטוח שאתה לא... הוא חזר לספאן. דדלוקס, אני חולה עליך. אני מבין שלא תשטוף את המקלדת שלך שנה. תרשום אתה לא שתקת על מיק. תרשום לו בצ'אט. הוא בטח מנסה להתחיל את הוידאו שלו. דדלוקס. איפה? לאיפה הוא הלך? הנה הוא פה. הוא בטח מנסה להתחיל את הסרטון שלו. זה בטח בכלל לא הוא. לא, סתם קוראים לו ככה. אני הורג אותך, חביבי. איפה דדלוקס? מי הזבל? בואי, חתיכת חמה. butter. איזה מישהו רק
זה לקקטוס ו... איפה החימה המתורגגת הזאת? מת, אני מת. תחזרי לפה, אני רעב. בולי שקן, בולי, בולי, בום. איזה זבל. מי? חבר שלך זה הדד משהו הזה. דדלוקס! כן, שימות, הרג אותי. כן, הרג אותך? זה לא הוא. יופי. אתה נלחם, כן, ועכשיו אתה מת. כן. ועכשיו אני נלחם, ועכשיו אני גם לא מת. בולי שקן, פה שקן. מישהו משתגע. כן, זה אני. אני אעצור אותך על סמים. זה אני משתגע פה. לא, יש פה עוד אחד. אחי, מה נשמע? מה קורה? עוד אחד הרגתי. עוד אחד אני הורג עכשיו. אני רק פה איזה 10, ואתה מתלהב לי על אחד? לא איזה אחד, אתה יודע כמה הרגתי? כמה כסף יש לך? 500. זהו? כשהתחלתי היה לי 0. יש לי 10,300. בסדר, אתה כבר היית קמתי במי שהרג אותך והרגתי אותו. נקמה. אני גאה בך. איפה אתה? אני רואה אותך. סתם, בוא למערה. טוב, אני בא. תיזהר מכל שאר האנשים פה, הם נושכים. אל תדאג. יש פה אקספיריאנס, אני רוצה... אתה רוצה מה קורה? זה לא אתה. מאחוריך. אני יודע, שמתי לב. אתה עקפת אותי. מה נשמע? מה קורה? איזה שיקוי יש לך? בוא תספר לי, בוא. עוד פעם בדיחה הזאת. איזה בדיחה? מתי אמרתי את זה? אני לא יודע. בסרטון הקודם, מה קורה? בוא ספר לי סיפור. מה? יש! זוכר שאמרתי את זה. אני כן, אמרת את זה, וואו, התיבה מלאה פה, מה זה? יש פה מישהו! אופי ממני, עליו אותך, יאללה. איפה אתה בכלל? הייתי במערה! הייתי במערה, כן. היית. אבל הרגו אותי. אז תיכנס אליה חזרה למסעדה שלנו. זה לא מסעדה, אין בו אפילו אוכל. אין הטבע... זה המכות. ואז בסוף שאתה הורג אותם, אתה מקבל מהם כסף. מכת אגרוף. כסף בצורת אחרת. בולי שקן. נו, אתה בא? אני הרגתי אותו והוא הרג אותי, תראה מה זה. איזה חמר. איזה חמר. בוא יא חמר. אתה בא למערה או שאני הולך לספאון? אני בא, כן? אני בא למערה. אני בספאון, אני רק שם משהו בתיבה. אוקיי, תהנה. קיבלתי חץ בקשת. אתה צריך לראות איזה תיבה יש לי. אני בודק פה לא, מה? איך? כשנעלה את הסרטון אתה תראה איזה דברים יש לי בתיבה. כן? קרר משופרת. איפה אתה? בדרך למערה. אוקיי, אני בא. אני רואה אותך נראה לי. כן, אתה. אני מאחוריך. בערך. אם תראה מישהו מאחוריך אל תיבהל כי זה אני. תהרוג מישהו מאחוריך. לא, אתה... לא! הוא טוב ב-PvP. כן, אני בדיוק הייתי בספאון. יש לי 3 חרבות משודרגות. וואו. אני מאחוריך. יופי, בוא. רוצה אחת? אני קרוב, מה? רוצה אחת? איזה שיפורים יש עליה? שרפנס ואחת בלוק משהו. מה? בלוק? הבלוק, משהו כזה. מה? לא יודע, אתה תראה את זה כבר, אתה תראה את זה, כשאני אעלה את הסרטון, אתה תראה את זה. אין בעיה. אם תעלה בכלל. תעלה, זה כבר הסרטון השביעי שאנחנו עושים. מי זה הורג אותי? מי זה המניאק? אתה לא רואה אותו, הוא הורג גם אותי. לא! מה זה, הוא טוב. נקמה!
נקמה מחבר, הוא מת, יש. יש לו מזל החרא הזה. למה? אני הרגתי אותו. יש! קיבלתי חצים לחץ בקשת שלי! הוא בורח ממני. כן? כן. אני הוא רודף פוחד. אחריו, הוא פתאום שינה כיוון. הוא פוחד. דווקא יש לו אתה חיים מסוכן? טעים. אתה מסוכן אתה. טוב, הוא מת. כן, זהו כס המלכות שלי. סתיו. אתה יודע כן. כמה כסף קיבלנו? כמה? בוא תראה. זה לא משופרות. אתה עשיר. למה? בכסף. למה? תראה כמה כסף קיבלת. אני? כן, כל מה שעל הרצפה זה כסף. מה זאת אומרת? זה לא כסף! זה כאילו כסף. לא הבנתי. כאילו אתה מוכר את זה? לא. זה אז הכסף מה? שאנשים נותנים לנו בעבור המכות שלהם. אז בוא אני אפטר לי קצת בכסף. אני לא אוהב להיות כזה עשיר. אני לא אוהב להיות חמדן. אני אוהב להיות עשיר רק בדברים משופרים. תפסתי צד. מה נשמע, אחי? אני די טוב. אקסלורד. מה? מה אמרת? אקסלורד. אני מקיא דברים פה. אני אקיא עליך. Gross, man. Man, that is just gross. טוב, שתוק ובוא נהרוג את החרא הזה פה. הבנתי. מה הוא עושה פה? לא, נקמה מחבר. נקמה. אני חוזר. אני לא יכול לפגוע פה. למה לא? אוי, הנה, עכשיו הוא מת. אני הייתי ממש קרוב אליו, כאילו ממש, אני נגעתי בו עם הגוף שלי. הוא גם צ'יטר או משהו כזה. והרבצתי לו, וזה לא עשה לו דמג'. רק בסוף. איזה צ'יטר. מאיפה הוא השיג את הצ'יטים האלה? בטח מאיפה שאתה השגת. קיבלתי חץ בקשת עם לא, חצים. הצ'יטים שלי שונים. I'm gonna do with all that junk. הצ'יטים של נודיוס. של מה? יש צ'יטים שקוראים להם כמו שלי. כן, הוזוני. כן, ויש נודיוס. נוד? נודיוס. נודיוס. איפה אתה? אני הבאתי לך לקוח. בום! סנייפט! אני אתן לי מחץ בקשת. עוף מפה. המקום שלי. מה שמולי? הוא מת, הרגתי אותו, אני טוב, אני כל כך טוב, אני כזה פרו. עשו לי משהו לסרבר, קרה לי. מה עשו לך? לא יודע מה זה. It's gonna do with all that junk inside the train. סתם שרתי. אתה יודע, מה זה? מי זה? לא, לא, הרגו אותי. נתנו לי בן מה-PVP. באמת? כן. בטח זה מישהו שנלחמת איתו, איזה באסה. אז מה, אז נגמר הפרק? בוא נמשיך בינתיים במשהו אחר. כתבה. אמא. לא יודע, אבל למה נתנו לי בן כאילו? אני לא מבין. אז בוא לסרבר שני ותלך ונשחק משהו. כמה זמן בערך צילמנו את זה? 10 דקות. אז בוא נראה להם את הבית בסורווייבל. לא ולא. אני בפנים, אני לא יודע מה איתך. כי הרסו את הבית שלי, זה למה. את שלי אני מראה. שלי תמיד היה יותר יפה. פתאום אני טוב, מגלה מה? ששמו לי TNT בדלת. ששמו באמת? לי TNT מתחת לתיבה, אני פותח את התיבה, בום. באמת? טוב, מי שנייה, היה אני מגיע. בבית שלי? כן, באמת? גנבו לי את הקרפטינג טייבול.
ואתה אמרת שאני גרוע כי עשו לי דברים בבית. שברו לי את היציאה, לקחו לי את הטבע. סתיו, מה אתה עשית לי? אני? סמק. אבל אני יודע איפה הבית של מי שהרס לי את הבית. תעשה כבר טיפי אקספט! רגע. נו. אתה כותב לאט או מה? או הנה, תודה להם. תודה. מודה לך. יש לך ציוד, הולכת להיות פה מלחמה. יש לי ציוד. יש לי... אבל אתה יודע שפעם שעברה אני שרדתי יותר טוב. בסדר, מה אני אגיד לך? תראה מה עשו לי לבית, בני זונות. מה? אני תקוע פה. או הנה. איפה? מה קרה לחוות קקי שלי? לא! לא, זה קקי יקר. מי שלא יודע, זה... יארי פה גידל קוקו בינס, והוא קורא לזה קקי, אז כן. ומישהו לקח לו את זה. גנבי קקי. הייתי צריך לעשות פריבה. יש פה גם גשר. רגע, אתה רוצה ציוד למלחמה? כן, אני הולך לנקום במי שגנב לי את הציוד, וזה מוביל לבית שלו במקרה גם. במקרה. אז הנה, לא, אז הנה. קח כלי נשק. קח כלי נשק. אין לי שלא ממש, אבל הנה, קח את זה. כן, אני אחתוך אותו. לא, זה עושה אחלה דרך. הנה הבית שלו, פה למעלה. שם? כן, בוא אחריי. פרקור! אתה יודע איך קוראים להם? איך? לא, שקינג... פרקור מקצועי, יאללה. אתה מת. לא. לא. מה יש? פרקור? פרקור מקצועי. או, עשיתי את כל הפרקור בלי לאבד חיים. איפה אתה? נעלמת. איפה אתה? אני הלכתי לבית שלו, להראות לו מה זה. איך? איך עלית? פרקור! חוץ מזה שיש עלי גפן בכל מקום פה. איך הוא עשה פריבט הבן 1000? רגע, אז אני אשתגר עליך. איך הוא עשה את זה הבן זונה? תעשה טיפי אקספט. What you gonna do with all that junk? All that junk inside the truck. All that made you fuck. איך הוא עשה את זה הבן 1000 הזה? אין לי מושג. שנייה, אני מגיע. טוב, אני פה. מה קרה? הבן זונה הזה שם את זה בתוך הבית שלו ועשה פריבט. פרייבט? שטוק! יש מדרגות. מצאתי מדרגות. כן? זוז. אבל זה פרקור הולך להיות מסוכן ביותר. אופס. סתיו, למה נראה לי שאתה הרסת לי את הבית שלי? לא, באמת שלא. אני נשבע לך באלוהים שלא הייתי בבית שלך. שלא הרסתי לך את הבית שלך. איך עושים פריבט בבית? פרייבט. בסדר, איך עושים פרייבט בבית? אתה רושם פרייבט, נראה לי. לא היית יכול להגיד לי את זה לפני זה? אני לא ידעתי. אמרת לי פריבט ולא הבנתי למה אתה מתכוון. עכשיו איך עושים פרייבט? אתה לא ראית? לא.
עשיתי שם פריבט, וזה אותו דבר. אתה יודע מה יכול להיות פה שימושי? שם לי פלאג. נרשום את זה. לא, אתה אמור לעשות פרייבט ואז עוד משהו, פרייבט הום או משהו כזה. לא, זה לא רושם לך פלוטמן, זה רושם לך פומוק. מה זה פומוק? אין לי מושג. אתה מביא לי סרברים בשפה זרה. כל פעם. רשמתי פומוק בבית. זה הביא לי כל מיני. מה? זה מביא לך כל מיני דברים, מה עושים בסרבר. כן. אז תראה לי איך עושים פרייבט. I'm making it feel just like a wind. יאללה, נו, סתם. מה? תראה לי איך עושים את החרא הזה. לא יודע איך עושים את זה. אז רגע, תנסה יכול ללמוד איך עושים את זה. ניסיתי ולא יודע איך. זה רגע, כאילו גנב לי את הבית. איפה אתה בכלל? המזדיין הזה. איפה אתה? הלכתי לנקום במזדיין הזה. אל תאמר מילים גסות. יאולו! יש לי כבוד! מצאתי מערה ואני מת. איפה אתה? טוב, לא משנה, בוא נסיים את הפרק הזה ונלך לשחק משהו אחר. יאללה, אין בעיה. סתיו, יש לך משהו להגיד לפני הסיום? אני אוהב צבים. יופי. שמעתם את סתיו? כן, אני אוהב צבים. שלחו לי צבים בדואר.